אתם משלמים מלא כסף על הדפסות, מבזבזים זמן יקר בטעינת כרטיס ועמידה בתור, משלמים מחיר הזוי על כריכות. תגידו, לא נמאס לכם? אתר או תקימו אתר הדפסה אינטרנטי המאפשר לכם להדפיס מה שתרצו רק ב8 אגורות לעמוד. והכריכה? באתר כמובן. ובמחיר מדהים. נמאס לנו שסטודנטים מדפיסים יקר, אז התאמנו שירות, במיוחד עבורכם. מדפיסים, כורכים, ובאים לאסוף מנקודת האיסוף הקרובה. כל שעליכם לעשות זה להירשם לאתר ולהתחיל לחסוך כסף וזמן. איך? נכנסים לעותקים co.il, נרשמים למערכת, בוחרים את הלוגו של האגודה ומתחילים להדפיס. מעלים קבצים, כורכים, משלמים ואוספים. המשלוח לאגודה חינם. אפשר גם לשלוח לבית. אמרנו? אני מזמין אתכם להשאיר את הפרטים שלכם בטופס ומיד תקבלו מייל להמשך ההרשמה וכניסה לאתר. מי שירשם כבר עכשיו יקבל מאיתנו עוד היום 50 הדפסות חינם. כן, כן, ואחד מכם יזכה בקנבס ענק מתנה. אז קדימה, יירשמו, מחכים.